שלום, היום נעשה ניסים ונפלאות בריבועי עוגת שוקולד. נכין סביבונים צבעוניים מבצק סוכר ונאתר אותם באותיות. לוקחים ריבוע של עוגת שוקולד ומצפים אותו מכל צדדיו בממרח או קרם שוקולד. נדביק סוכריות שוקולד קטנות בדפנות העוגה. ניקח בצק סוכר לבן, צהוב, כחול ואדום. נלוש את הבצק הצהוב, נרדד אותו לעובי של כ-3 מילימטרים ונחתוך ממנו ריבוע לכיסוי מושלם של פני העוגה. ליצירת הסביבונים נכדרר 2 כדורי בצק סוכר, כחול ואדום. נחצה בסכין את הכדור הכחול, נחדד ליצירת חלקו התחתון של הסביבון. מהעיגול האדום נעצב קובייה, ובעזרת מכחול לח נרטיב ונדביק לבסיס הכחול. מבצק סוכר לבן נגלגל נחש, ממנו נכין ידית לסביבון, אותה נחזק באמצעות קיסה. נכין אותיות מנחש בצק צהוב ונדביק אותן על גבי הסביבון. נרטיב מעט את הציפוי הצהוב ונדביק עליו בעדינות את הסביבונים. שיהיה לכולנו חג חנוכה מתוק ושמח.